גבירותיי ורבותיי היקרים, סיידתי וסדתי על עיזה. ימי מלחמה קשים עוברים על ישראל ועל האזור. תפילתי נתונה לשלום החטופים ולשחרורם המהיר. תפילתי לחיילים הנלחמים נגד החמושים ללא לב ועם רעל בתודעתם המעוותת. ותפילתי לכלל תושבי האזור שיזכו לימים טובים יותר. כולי תקווה שהרושם כיעדים סבירים ופרקטיים של סילוק הנהגת חמאס ובחיריו מוליכים את חיילי צה"ל הוא רושם נכון. חשוב כעת להביט על המצב אליו נקלעה מדינת ישראל על כלל תושביה. בחינה זו נחוצה למען יצירת חזון המוצא מן הטרגדיה הזאת. שום דבר בהיסטוריה לא חוזר על עצמו, וגם אי אפשר ללמוד הרבה ממה שהתרחש פעם, כי הנסיבות תמיד שונות. אבל כדברי הסופר מרק טוויין, ההיסטוריה מתחרזת, והחרוזים הללו מאפשרים לשים לב לסכנות מתחזרות ביתר ערנות. המצב בישראל מאז הבחירות האחרונות מזכיר קצת את מצבה של רוסיה הצארית לפני פרוץ מלחמת העולם הראשונה ועם תחילתה. הציבור היה מחולק אז בין תומכי הצאר השליט היחיד לבין מתנגדיו. גם אלה וגם אלה רגשו ללא כל ריסון. לזוג הקיסרי היה משהו דומה לקווי האופי של משפחת נתניהו למרבה הצער. למרבה הצער גם לדמותו של רספוטין יש מקבילה בימינו. גם תפקידי המפתח הממשלתיים אוישו אז בדמויות שיש בהם קווי אופי דומים לדמויות המפתח של הממשלה שהורכבה אחרי הבחירות האחרונות בישראל. בשל מבנה השלטון הצאריסטי ובשל תמיכתן בו של קבוצות אלימות וגזעניות נטולות כל השכלה וכל רוחב לב, המדינה נדונה לקריסה במשבר מלחמתי. רבים מאיתנו מודעים לטרגדיה שפקדה את רוסיה הצאריסטית שקרסה תחת עומס כסילותה, ולמרות ובמקביל לאפשרויות הפנטסטיות הזמניות שתומכי הצאר יכלו ליהנות מהן כל עוד משטרו תפקד. הכסילות השלטונית הנוראה הרסה את מבנה השלטוני החברתי הרבה לפני המלחמה הקשה ולפני שתי המהפכות הרוסיות. השוני בין ישראל לרוסיה הצאריסטית רודנית ונטולת חוכמה הוא בכך שבישראל מכהנת כעת ממשלת חירום, שבלמה את שגיונותיה של הממשלה שנבחרה בבחירות האחרונות. גם לנוכחות מסיבית מדינית וצבאית של ממשלת ארצות הברית יש משקל בונה. אך המצב הזה הוא זמני וקצר מועד, שכן לישראל אין מטרה אסטרטגית ציבורית ברורה. היעדר מטרה ברורה וסבירה ויישומית בהכרח יביא להרעת המצב, למרבה הצער, ועדיף לא לחשוב על כך הלאה. הדיבורים המעורפלים על חיסול הנהגת חמאס וטיהור רצועת עזה משלטונו הם משאלה אמוציונלית מובנת, אך הערפול הוא המשך של השיטוי העצמי שבו נמצאת מדינת ישראל והציבור שלה זה שנים רבות. איך תשמור ישראל על עזה ללא חמאס? כמה מאות אלפי חיילים יידרשו לשטר שם דרך קבע, תוך מותם הטרגי הבלתי נמנע שלהם שם. כמה זמן ישהו שם? עד בואו של אדנאואר הפלסטיני, כשאין מעצמת על שמבטיחה את תפקודו? מי בישראל יעבוד ויפרנס את המשפחות ואת המדינה?
האם יש לישראל עתודות עוצמה אסטרטגית למאמץ כזה, במיוחד נוכח האיום של חיזבאללה ואיראן, וגם חלילה הרדיקליזציה המקומית? וחשוב מכך, מה מצבו של הציבור בישראל? האם יש בקרב האנשים הנושאים על כתפיהם את ההגנה על מדינת ישראל בכל מובניה, יכולת לשכנע את בני עמם מקוצרי המחשבה הלהוטים לצעוק סיסמאות גאות באוזני משפחותיהם ושל חבריהם במרכזי המפלגות הפטריוטיות כביכול ובאולפני הטלוויזיה הילדותיים? האם יש בקרבם בעלי בשורה להבטחת עתידה של ישראל? או שסבל והכעס כנגד צועקי הסיסמאות הפטריוטיות כביכול משתק גם את הגותם, שמא למי יש זמן למטרות כאלה? כאדם מן השורה, אציע כעת תשובה ראשונית לשאלה במה אתם יהודים, ששואלים נאמני העם כביכול, הדתיים והלאומניים, מרימי הקול הנמהרים, כנגד מי שבגופו ובנפשו מנסה לקיים את המדינה שאמורה להיות בטוחה לכלל מבקשי שמיה. כי התשובה לשאלה זו היא ההתחלה לשחרור מהמבוי הסתום הנורא שהביא אותנו למלכודת צריסטית. הנה התשובה. להיות יהודי זה ללמוד כיצד ליישם באמצעות האתיקה של 10 הדיברות ושל גישתו של הלל הזקן, ניתוח הכשלים הנוראים של הממלכתיות היהודית בעבר ובהווה, כאומה בעלת אוכלוסייה קטנה בינונית. הגישה זאת בהכרח תניח חשיבה על תיקון השיח בישראל הרבה לפני שהתאפשר תיקון משטר ומדיניות ממשלתו. לא כל אדם חייב להעסיק את עצמו בסוגיות אלה, אבל המודעות לכך שאנשינו חושבים על כך יכולה להביא לתקווה לתיקון. מרכז הכובד הזהותי היהודי חייב לעבור לציבור אזרחי יוצר ומגן, גם ברמה של תודעה אישית. לכך חייב להתלוות רוחב אופקים, הן במושגי מרחב והן במושגי הזמן, כדי להגן על ישראל בפני הכסילות הקטלנית שרודה בנו בצעקנות מכוערת. בתודה לכם.